קוראים לי ופאיה בן ברי, אני גרה בתל שבע, בת 29, וכיום אני מנהלת את אוהל מתנדבים מג'יק. זה בעיקר מה שאני עושה, ואני גם עושה השלמת תזה על מנת להמשיך במסלול הישיר בדוקטורט בנושא של תנועות חברתיות בקרב צעירים, בקרב עמים ילדיים. אני, היה ברור לי מסלול החיים שלי, ידעתי שאני רוצה ללמוד רפואה, להיות רופאה. משהו מאוד קלאסי וטריוויאלי בתוך החברה. אבל מה שקרה שאבא שלי, שהייתי בכיתה י"ב, הוא נפטר. הסיבה הזאת היא גרמה לי, א', שאני לא רוצה עכשיו לנסוע לחו"ל ללמוד רופאה, אלא אמרתי, טוב, אני אתחיל לחפש מה אני רוצה ללמוד כאן. התחום של בריאות מאוד קרוב ללבי, וכשהתחלתי ללמוד מדעי בריאות כלליים, אני גם התנדבתי במחלקה האונקולוגית בסורוגה, התנדבות עם ילדים חולי סרטן. ובעצם שם התגלה בפניי עולם מאוד גדול, כי ראיתי הרבה מהילדים שמשפשים שם הם ילדים מהחברה הבדואית. אני החלטתי ללמוד את התואר הראשון שלי, שזה ניהול מערכות בריאות. ומה שאתגר אותי גם בתוך זה, שהרבה אמרו לי שניהול, שזה בדרך כלל אין תפקידים, את לא תמציא עבודה, את כאישה יהיה לך מאוד קשה לנהל. אז גם סביב הנושא המגדרי עלו אצלי הרבה תהיות ושאלות. וככה הפכתי לאט לאט מאוד פעילה אקטיביסטית פוליטית חברתית הן בתוך הקמפוס. אני כמנהלת של אוהל למתנדבים, א', זה שבארגון הזה שאני מובילה, אנחנו נותנים את הפוקוס לא רק על הצרכים של החברה ולא רק על הצרכים של אנשים בפרטים, אלא גם על היכולות והחוזקות. אנשים שלא הייתה להם אפשרות להשתלב בתוך האקדמיה והתעסוקה, ואחרי תהליכים כאלה האחוזים שלהם והשירות שלהם ללכת ולרכוש השכלה גבוהה ואחר כך לשלב בתעסוקה, זה משהו שמאוד מספק ונותן לי להרגיש תחושה שזה עובדה, ולא לא רק תחושה, זה עובדתית. זה עובדה ממש משמעותית, בעלת עובדות בשטח והשפעת רבת מימדים על הצעירים ואני חושבת באופן כללי על החברה.